למה הזהירה התורה על התכלת? שואל המדרש. הוא משיב, מפני שהתכלת דומה לספיר, והלוחות שעליהם היו כתובים עשרת הדיברות היו של ספיר. לומר לך שכל זמן שישראל מסתכלים בתכלת הזאת, הם נזכרים ממה שכתוב בלוחות ומקיימים אותם. לרוב לוחות הברית מתוארים כעשויים מאבן לבנה, אך לא לפי מדרש זה. לפי המדרש, הלוחות היו בצבע תכלת, שהוא צבעם של השמיים ושל כיסא הכבוד של השם. הם היו מפוסלים מאבן ספיר תכולה ומבריקה. חג השבועות, החג שמנציח את מתן תורה והלוחות, מגיע בסוף 49 הימים של ספירת העומר, שאנחנו סופרים החל מפסח. אותה ספירה, אומר האדמו"ר החסידי הגדול רבי יצחק מאיר אלתר מגור זכר צדיק לברכה, קשורה קשר עמוק לאבן הספיר. התכלת הושוותה לאבן היקרה ספיר, שאותה מזהים החוקרים עם האבן לפיס לזולי, ולא עם האבן שנקראת היום ספיר. למעשה, זיהוי זה של הספיר, עם לפיס לזולי, חוזר לתקופות קדומות יותר, שכן המילה האכדית לתכלת, תקילתו, פירושה פשוטו כמשמעו צמר צבוע בצבע לפיס לזולי. לפיס הוא צבע השמיים, ולכן אבן זו נחשבה לרוב כאבן מרצפת השמיים. בתורה, ספיר היא אבן מאבני החושן של הכהן הגדול, וכיסו של השם, כיסא הכבוד, מתואר כמונח על ספיר. לפיס לזולי היא אבן חן כחולה, שנחרטה במכרות באפגניסטן מאז ימי קדם. היא הייתה בעלת ערך רב ונסחרה ברחבי העולם. לרוב, אבנים כחולות כאלו מרובבות בכתמי זהב של פירית, הידוע גם כזהב השוטים, כך שהפסוק ביוב, הקושר ספיר בזהב, מקום ספיר אבניה ואפרות זהב לא, עשוי להתייחס למינרל המוזהב שבאבן החן ספיר. מה שיש לי פה זה אבנים של לפיס, מה שנקרא בתקופת התנ״ך ספיר, וכפי שרואים זה אבן כחולה. המדרש אומר תכלת דומה לספיר, וכאן באמת רואים שהתכלת, ופחות התכלת שלי פה, בדיוק, ממש בדיוק אותו צבע. יש משהו ממש יפה פה, זה מיוחד. זה ממצא ארכיאולוגי בת 40 שנה מפרס, מלפיס, ונקרא חותם גליל. ומוצאים הרבה את הדברים האלו בכל מיני אתרים ובכל מיני תקופות. מפני שהאבן לפיס היא קשה, אז אפשר לכרות פנימה ולעשות בעצם תמונה. וכך אנחנו מקבלים את החותם הזה. מה שהיו עושים, היו לוקחים איזשהו חומר רך, לדוגמה פה חימר או שעבה, ומגלגלים את החותם, ובזה עושים כסוג של תמונה, והתמונה הזאת היא ייחודי מאוד, כי אך ורק הבן אדם שיש לו את החותם יכול לעשות את את התמונה, והיו שמים את זה על מכתבים או על חוזים, וזה משחק את התפקיד שיש לנו היום לחתימה. זיהוי מוחלט שמי ששלח את המכתב או חתם על החוזה זה בעל החותם. החותם מייצג את זהותו של האדם ומשמש לאימותה הוודאי. בסיפורי יוסף מסופר איך יהודה נתן את המטה שלו לתמר כערבון, יחד עם החותם והפתילים שלו. המילה פתיל היא אותה מילה המשמשת בתיאור מצוות הציצית, וייתכן שהפתילים של הציצית שירתו למטרה דומה לזו של החותם. כמו הקשרים המורכבים בציצית שלנו, כך גם למשפחות או ליחידים היו דרכים ייחודיות לקשירה של גדילי הבגדים שלהם, שאותם ניתן היה להטביע על גבי חמר לך כחותמת. ואכן, נמצאו תבליות חמר עתיקות עם תביעות מעין אלו. תביעת אלו היו כלי לאימות זהותו של האדם שהטביע אותם, כמו שמשמשת תביעת אצבע, שכן הן היו יכולות להעשות רק על ידי אדם עם הפתיל המסוים. ואולי יש כאן קשר נוסף בין הציצית, התכלת והספיר, שכן אפשר שספיר היא החומר שממנו היה עשוי החותם של יהודה. המסורת מספרת שכתוצאה מהודעתו האצילית של יהודה באשמה, כשאמר צדקה ממני ביחס לתמר, בני ישראל זכו לחותם של ברית מילה בגופם ולתכלת בציצית של בגדיהם. שיר השירים קובע סימני כחותם על ליבך, ובמילותיו של הרב בן ציון אלברשטיין, כשם שעבד נחתם בסימן אדונו, וכפי שמאהב מאתר עצמו במזכרות מאהובתו, כך אנו נושאים עלינו את פתיל התכלת, החוט המלכותי הדומה לכיסא הכבוד, כסמל לחיבור שלנו להשם. היו שהציעו כי השימוש בפתילי הציצית כחותם, חתימה שמחייבת את האדם בצורה מוחלטת, הוא המקור ומנהג ללחוץ את הציצית של האדם כנגד ספר התורה בעת העלייה לתורה.
בעת החיבור בין הציצית לספר, אנו מאשרים את מחויבותנו למילים הנקראות, ובמובן מסוים גם מחברים את חתימתנו עליהן. אין דבר מתאים יותר מנישוק ספר התורה באמצעות ציצית עם פציר של תכלת, שמצביע על הקשר המשורש. התכלת של הטלית שלנו, התכלת של הרוחות ועשרת הדיברות, התכלת של כיסא הכבוד, שכן ישראל ואורייתא וקודשא בריך הוא חד הוא, הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, והתורה הם אחד.